נכסים. אדמה כמקום תרבותי, כשייכות, כזהות. ואדמה, בניגוד לנתוני הטבע, כמקום שנטוע עמוק מקונטקסט. המעשה הקולוניאלי המובהק הוא דה-קונטקסטואליזציה של האדמה, ריקון או הפקה של האוכלוסייה הילידית והפקה של האדמה לדבר המוניות. אדמה ללא אנשים, כלומר ללא יחסים, ללא חוק, ללא שייכות. המשמעות של קולוניאליזם היא לא רק כיבוש אלים וג'נוסייד, אלא דיכוי אפיסטמולוגי, מדעי, ממוסד, באמצעותו האדמה הופכת למרחב אוניברסלי, קבוע, גיאוגרפי, מנופה, הטבע מובנה כחופשי מתרבות, וכך גם מתאפשרת גישה חופשית לכאורה למשאבי טבע, למינרלים, לדרכי מים, למרחבי התיישבות. אז מה הקשר בין דיגיטציה ונתוני הטק לבין מנגנונים של שליטה במשק הקולוניאלי? במילה אחת התשובה היא ידע. אם נחשוב על המוזיאון, שמראשיתו הוקם כמוסד שמטרתו יצירת ידע חדש דרך איסוף, תלות טקסונומי והצגה של אובייקטים מסוגים שונים שהובאו לאירופה מהקולוניות, נוכל לעשות את הקשר הזה בין דאטה, קולוניזציה וידע למוחשי יותר. אז במסגרת כמה דקות הבאות, אני רוצה לקשור בין ההרצאות שנשמע היום, וגם למקם את הערב הזה בקונטקסט של מרכז מינרת לזכויות אדם באוניברסיטת תל אביב, שמובילה פה פרופ' ליאורה בילסקי יחד עם יולי ליטוב, שהם אפשרו את הבמה הזאת ופתחו גם בפניי את האפשרות לחשוב על הפוליטיקה של דיגיטציה ונתוני הטק בשדה של זכויות אדם וצדק מעברים. אז הדברים שנשמע מפי הדוברות הערב קושרים באופן ישיר את המוזיאון, את האוסף, את מאגר המידע הדיגיטלי, לדפוסים ופרקטיקות של קולוניאליזם ואימפריאליזם. הם עושות את זה לא רק דרך ניתוח ביקורתי, אלא דרך עשייה ממשית ופרפורמטיבית בתוך העולם, שמבקשת לפרק ולפרום את ההיגיון הטקסונומי, פירוק שמעצמו מייצר רגיונות חדשים ואחרים. אז צילה חסין תגיד לנו את שמוגל, מנוע חיפוש שמבוסס על סדר תוצאות רנדומלי שמזמן חיפוש ושיטוט במקום סדר קבוע והיררכי של תוצאות שמורגנות על פי חשיבות או רלוונטיות שניתן על ידי העובדות של גוגל. עופרי קנעני, תציע לנו לחשוב על השערים הדיגיטליים של המוזיאון הלאומי בברזיל שמשרק עד היסוד ב-2017, כאפשרות לחשוב מחדש את הסדר הטקסונומי שאירגן את האוספים האלה לפני האסון. ובעבודת הגן שלה, רבי מפריס פורמת את הסדר האימפריאלי של בינת קורפוס, אם שנמצא דרך אגב פה בחוץ, אני לא יודעת אם יצא לכם לשוטט בה. אם הורדו סינתס את הטבע כמפגן של עוצמה, רלי לוקחת את אותו אינבנטר הרודיאני של צמחים ומשחררת אותה מתנאי הגידול והתצוגה שנחקו עליו. ורלי גם מחברת אותנו באופן קונקרטי ליחסים בין ידע לאדמה. בדרך זה היא גם פותחת הזדמנות עבורי פה להתחבר להיסטוריה הפרמודרנית של פרקטיקה בלידה. שהיום אנחנו מבינים דרך הדיגיטל, אבל איסוף כמויות עצומות של דאטה לא התחיל עם הביג דאטה, אלא מאות שנים קודם לכן עם איסוף מידע במסעות ימיים ובכיבושים קולוניאליים שאפשרו לאסוף כמויות עצומות של מידע על האחר ולא האירופי, על החי והצומח, על המגוון הביולוגי בקנה מידע גלובלי.
אנחנו מדברות, שאני מבקש לקדם תיאוריה ופרקטיקה של מדעי זכויות אדם וצוות מעברים. וכל אחת מההרצאות שנשמע כאן הערב היא הצעה לחשיבה מעברית, פמיניסטית, שפותחת אפשרות לדמיין וגם ליצור עולם, לבחון הגיונות חדשים, נורגים, לא היררכיים, לא בינאריים, אנטי-קולוניאליים ואנטי-קולוניאליים. אז אני רוצה להציג את הדוברת הראשונה בעבודותיה, צילה חוקרת את גבולות המציאות העכשווית